אז אנחנו נמצאים פה על הקבר של רבי שמעון בר יוחאי, יחד עם משפחות החטופים, אחרי יום חיזוק של אמונה שעשינו לכל המשפחות. נסענו לקבר האר"י הקדוש בצפת, הרמ"ק, רבי שלמה אלקבץ, ואז הגענו פה למירון, יחד עם כתיבת ספר תורה על הציון לשלומם והשבת החטופים. יש פה עשרות משפחות שכותבות את האותיות בספר לשלומם והשבתם, וזה יהיה חיזוק גדול למען עם ישראל. אדוני לא יבנה בית, שם אבנו ועונה בו, אם אדוני לא ישמור עיר, שב שקד שומר, שם לכם משכימי גבול מאחרי שבט. הנתונים בצרה, בצרה ובשביה, עומדים למעלה ולמעלה. אם אנחנו לא נהיה גוף אחד חזק, שלם, אין לנו סיכוי לרגע אחד לשרוד את הסיטואציה הזאת. כל התקווה שלנו שכמה שיותר חטופים יחזרו הביתה בשלום. התבשרנו באמת, הנה ילנה פה ואחת החטופות, זה כל כך היה מרגש אותי לראות אותך קודם, כאילו לא נלחמנו לחינם. ונהפוך שליח עבורי טוב עוד בספר תורה, בספר תורה.